ירושלמי תענית. נקרא תשעה באב, שזה חטא המרגלים, וברוך. אנחנו עוסקים עדיין בחטא המרגלים. למה אנחנו עוסקים עוד בחטא המרגלים? כי זה, לצערי הרב, אני מרגיש את זה שזה גם בזמן האחרון קרה. גלעד שליט, שהביא את מלחמת לבנון השנייה, והיה ביום ניצאת המרגלים. גוש קטיף, איבדנו אותו למחרת תשעה באב, זה יום שהמרגלים הגיעו. אנחנו עדיין נמצאים ערב תשעה באב כמעט, בזין אב, שזה נקרא יום שהאויבים נכנסו להיכל. צריכים לזכור גם כן, כל המלחמה התחילה עם חטיפת הילדים ורציחתם. זה היה ערב שבת שלח, חטא המרגלים. שבת קראנו עוד הפעם על העניין הזה של המרגלים. שבת דברים היה מרגלים. לכן חשוב מאוד שאנחנו נשים לב לעניין הזה, כי העניין הזה צריך להבין אותנו לאיזו מחשבה, מה אומר השל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש אומר שכל השבועות האלה מדברים על ארץ ישראל. כל השבועות. כל השבועות. מפנחס עד בית חנן, הכל מדבר על ארץ ישראל. גם השבת שנחמו בית חנן, זה הכל מדבר. האמת היא שגם הלאה בהיקף גם כן, כל השבת הנחמת, הכל זה ארץ ישראל. למה? אנחנו צריכים לחזור בתשובה. אחד מהדברים שאני אומר שצריך לחזור בתשובה זה גם כן על זה שכשנתנו את החלקים מארץ ישראל לאש"ף, להסכם אוסלו, ואחר כך עזבו את עזה לחמאס, לא מכינו מספיק. אני לא בדיקטנז, אני לא מבין בפוליטיקה, לא רוצה להבין פוליטיקה, יותר נכון, לא רוצה להתעניין מהסיבות. אני יודע דבר אחד, נתנו ארץ ישראל לגויים, אני זוכר את כשנתנו את סיני למצרים, אז גם כן... סיני זה ארץ ישראל? יש שם חלקים של ארץ ישראל. אה, זה ארץ ישראל? כן. ודאי, כתוב בתורה שמארץ, מים סוף עד ים פלישתים, כל השטח הזה זה של ארץ ישראל, וגם כתוב עד נחל מצרים. יש שם יהודה סואס של ארץ ישראל. עד תעלו סואס, כמעט. עד הנילוס, היה זרוע של הנילוס בתוך סיני, קרוב לתעלה, עד שם, כי זה שלנו, לפי שיטות מסוימות ראשונים, הכל פעמים. ואדי על הריש לכולם זה ככה. לא בחינו. על זה צריך לתקות היום, שלא בחינו. אני לא אומר, אני לא יכול להתערב בפוליטיקה, חשבונות של ראשי הממשלות. למלכים מסורים ביד השם, וגם עוד דבר, יש עניין, מה שהם אמרו תמיד, מה שאתה רואה כאן בתור אדם פרטי, מה שאתה רואה שם בתור מנהיג מדינה שיש לו לחץ מכל העולם. אני שואל דבר אחד, איפה הבכי? כתוב, אל נערות בבית, שם ישבנו וגם בכינו בצרפת לציון. אנחנו לא בכינו, קיבלנו מהקדוש ברוך הוא את ארץ ישראל כמעט בשלמותה. וכתוב מאיתנו חתיכות, בגלל שאנחנו לא בסדר. אנחנו לא מוכרים על כך. וזה... זה לא שלנו אותה. עכשיו מה שיש לנו... לא, בששת הימים הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה נפלאה, כמעט את כל ארץ ישראל שצריכה... לפי גבולות בתורה? כמעט. לפי גבולות בתורה, מה שקיבלנו... בפרשת מעשה כן קיבלנו. לא את כל הגבולות של עתיד לבוא, אבל גבולות של מעשה קיבלנו בשלמותה. אנחנו לא ידענו להחזיק את זה בגלל שלא הבנו את המתנה האלוקית שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא דרך ארץ ישראל. ארץ ישראל זה כך כתוב, הנה השם אלוקיך בא מראשית שנה עד אחרית שנה. אם אנחנו לא מבינים את זה ולא בכינו, אז אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. אני אומר, תראו, אז בתקופה הזאת זרקנו את גוש קטיף, גירשו את היהודים משם. סגרו את הדלת של גוש קטיף בי"ז תמוז, ואת התושבים זרקו ביהודה אב. הקדוש ברוך הוא כאילו מחזיר אותנו בכוח לאותו מקום שמשם ברחנו. אמר לנו, אתם טועים, לא עשיתם מה שצריך לעשות. לא היינו צריכים לזרוק אותנו. לפחות לא בצורה שעשו להם. עד היום, 9 שנים לאחר מכן, עדיין יש הרבה מאוד מהם שלא אין להם מקום לגור כמו שצריך. פרנסה והכל הרסו להם. אז זה מה שכאן, לכן אני מרגיש שזה פרשת שלח היה, בדיוק ערב שבת שלח התחילה העסק הזה. רצחו את שלושת הנערים שמזה התגלגל הכל, ערב פרשת שלח.
אני אומר שצריך לסכל על זה. גם המבצע צוק איתן התחיל בטט, תמוז, יום שחרבה ירושלים. כל זה בוא נאמר לנו, אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש נוקב על המצב שלנו. כי מי שלא מבין מה זה ארץ ישראל, וגם לא מבין מה זה קשר לקדוש ברוך הוא. כל המטרה של ארץ ישראל זה לקיים את המצוות כראוי. הרמב"ן אומר, וכזה גם רש"י לומד ככה, ורבה מאוד משנים, וככה משמע גם בספרי, שכל התורה ניתנה בשביל ארץ ישראל, אז מילא כל חלק בארץ ישראל זה שזה שייך לתורה. למה הולכים דווקא ירושלמי, יש הבדל בין לירושלמי לעניין הזה? יש הבדלים גדולים. לכן אני מנסה למצוא איך לחבר את שני הדברים. אני מקווה שאני אצליח חלק, לפחות חלק מהדברים. תגיד, תעני בבר הזמן, תעני בבר הזמן, תעני ירושלמי, יש שם על הסיפור. כמו שיש בגיטים על סיפורי החורבן, ותענית של הירושלמי זה השלמה. אנחנו צריכים ללמוד את שניהם. את גיטין כולם מכירים, אז אני למדתי את זה לפני שנים. עכשיו אני רוצה להשלים את זה על ידי ללמוד את הירושלמי ותענית, כמה שאני יצא לנו. עכשיו מה קורה? הם רואים הסתכלות כל הזמן. ההסתכלות על ארץ ישראל, לא יודע איך מסתכלים עליה. כתוב באמת רב משה חגי, זה אומר, מי שמדבר על ארץ ישראל, זה הוא נחשב בחטא ורגל. מי שאומר על לשון הרע? על ארץ ישראל, או משהו שמחפש חסרונות. כל מיני אנשים שמדברים שיותר קל בחוץ לארץ להסתדר או משהו כזה, והם ממיתים יותר בארץ ישראל, אז הם נחשבים בחטא ורגל. פה מדברים גם פה מה קרה. אמר להם משה, מה ראיתם? מה אתם כל כך ראית? אמרו לו, ארץ אוכלת יושבי העיר. למה? כל קריה, כל עיר שבאנו, מצאנו מתים, דוויות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בטובה שעשיתי לכם, אמרתם, ארץ אוכלת יושבי העיר. למה? כל קריה שהלכו, מת החשוב של העיר, שכולם יטפלו בו בלוויה שלו, כולם יתעסקו בלוויה שלו. ויתעסקו בלוויה שלו וידעו אתכם, ולא ירגישו בכם. במקום לראות את שהקדוש ברוך הוא דואג לנו, אז אתם מחפשים חסרונות. ולא עוד שאמרתם ואני אהיה בעינינו כחגבים, וכן היינו ביניהם. היינו ביניהם, זה נכון, שאם אדם מרגיש את עצמו חגב, אז השני גם מרגיש את עצמו חגב. אדם צריך לדעת את ערכו, ואז אדם, אם אדם לא ידע את ערכו, מה פתאום שהשני ייתן לו, ירגיש את ערכו של האדם. מה כתוב פה? ונהיה בינינו חגבים, וכן היינו ביניהם. אומרים, למה היינו ביניהם? כי היינו בינינו כחגבים. כשאדם לא מכיר את ערכו, אז השני ודאי לא מכיר את ערכו. אז מה, אתם יודעים מה שהם חשבו עליכם? ידין אתם אדם. אלא מה? רציתם להוציא דיבה. איך אתם יודעים מה הם חושבים עליכם? אמנם רש"י מביא שם, שהם אמרו, נבלים ראינו בכרם. צריך להבין קצת כחגבים, שרש"י אומר שם, כל כך קטנים היו כאילו אמרו נבלים ראינו בכרם. טוב, אמר רב שמעון בן לקיש, דיברו דברים כלפי מעלה, כי חזק הוא ממנו אמרו כביכול לא יכול להם. כפירה מוחלטת. מחריד. כן, מה? הם אמרו שכדאי ברוך הוא לא יכול לנצח את הכנענים. כי חזק הוא ממנו, ממנו הכוונה כלפי השכינה כביכול. אינני יכול להבין איך התדרדרו למצב כזה. יש ברוך הוא בורא הכל, כל מה שיש בעולם זה ממנו, אין שום דבר שלא ממנו. איך אפשר לדבר ככה? אולי הם רצו לטעון שהכוונה ש... הרי כתוב צור ילדך תשי, כשאנחנו עושים חטאים אז הקדוש ברוך הוא כביכול נחלש, מה הכוונה? יש הרי מידה תדין, אי אפשר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוכרח לעשות לפי מידת הדין, אם ישראל חוטאים חלילה, אז אני לא יכול לתת להם טוב, אז זה צור ילדך תשי, כאילו נחלשו. ולהפך כתוב, תנו עוז לאלוקים, מה זה תנו עוז לאלוקים? הקדוש ברוך הוא לא צריך שום חיזוק, הכוונה ככה, כשאנחנו עושים מצוות אז הקדוש ברוך הוא יכול להשפיע עלינו. כיוון שיכול להשפיע עלינו, אז הכוונה לטובה. אז כאילו נותנים כוח, דרכם יכול כנראה להשפיע עלינו. רב לוי בשם רב, בשם רב
לב בשם רב לוי, בשם רב חם, אני לא יודע מי זה שתי רב לוי, אולי זה תרופוס, אינני יודע. כתוב פה רב לוי בשם רב לוי, אני לא יודע מה זה רב לוי בשם רב לוי. בשם רב חנה בחנינה, לכל המולה הגדולה, מה זה כתוב? לכל המולה הגדולה שאמרתם, מצית אש עליה וראו דעתיה. וכל הרע שעשו נגד ארץ ישראל, אז נהיה החורבן. למה? החלשתם את הקשר לארץ ישראל, ותמיד השרשרת, כשאתה מותח שרשרת, היא נקרעת בחוליה החלשה. תשבו זה חוליה חלשה בקשר שלנו לארץ ישראל. המרגלים הרדירו, כך כתוב עד היום, שאלה שמתנגדים לארץ ישראל זה בגלל חטא המרגלים. הקליפה של חטא המרגלים משפיעה אפילו על צדיקים גדולים, יכול להיות שהם לא יבינו את דרך ארץ ישראל. כך כתוב בספרים הקדושים. תלמידי הגר"א מדברים על זה בהרחבה, שמי שמדבר על ארץ ישראל, נגד ארץ ישראל, זה בגלל חטא המרגלים שהשפיע עד היום לדורות, ולכן תמיד בתשעה באב יש לנו את הבעיות. ואנחנו נמצאים היום בערב תשעה באב לא פשוט, אנחנו נמצאים בעצם בעיצומה של מלחמה בעזה. אנחנו צריכים לחזק את הקשר שלנו לארץ ישראל. למה הקשר של ארץ ישראל? מה העניין של קשר של ארץ ישראל? להיות קשורים עם הקדוש ברוך הוא. כל המטרה של ארץ ישראל זה להיות לפני הקדוש ברוך הוא. תני רבי יוסי אומר, יום שחרב הבית היה מוצאי שבת ומוצאי שמיטה. מוצאי שביעית ומוצאי שמיטה. אינני יודע להסביר את הדברים נכונה. אני הייתי מסביר אותנו את הדברים כך. מוצאי שבת זה בגלל חילול שבת. מנהרות בעזה זה גימט חילול שבת, בדיוק. אז מי שמונע חילול שבת מונע מנהרות בעזה. שמיטה זה גם כן לא דבר פשוט. היה לנו היתר מכירה, זה דבר שנעשה לשעת הדחק גדול לו. אבל היום זה הפך להיות מכשיר פופולרי, די פופולרי. אני מראה לכם כמה זה חמור. היתר מכירה זה כמעט מלחמת יום כיפור. מוצאי שמיטה היה לנו מלחמת יום כיפור, זה כמעט בדיוק היתר מכירה. בתשל"ג היה לנו הסכם אוסלו האומלל הזה שהביא אותנו לכל הצרות. השם שלו היה הסכם עזה ובריחו תחילה, שוב פעם יותר מכירה. מוכרחים להסתכל פה על החבר'ה מכאן, מוצאי שבת זה בגלל חילול שבת, מוצאי שמיטה זה בגלל שמיטה, ככה אני חושב. ומצד שני היום יש התחזקות במצוות השמיטה, ברוך השם קראתי ביתד שיש הרבה נרשמים יותר מתמיד להיות שומרי שמיטה. בין החקלאים יש יותר ויותר נכנסים לשמור שמיטה. אז כדאי לשים לב, כיפת ברזל זה גימטריה תשמט, תשמט, שמיטה, תשמט. יש לנו עוד דבר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דומה מאוד לכיפת ברזל, זה המעיל רוח שמגיע על הטנקים. יותר באותו, כמעט באותו שיטה, פצצה נגד פצצה. זה גם כמשהו פנטסטי, שקשה להבין איך זה פועל. הגימטריה של הבדיוק זה שמיטה, בדיוק, כי מעיל רוח... אולי שמיטה במוצאי שבת זה חירוש שבת. אולי שמיטה זה חירוש שמיטה, אבל לא יותר מכירה. הרב עובדיה פסק שכן, נכון, לכל זה כזה ציבור גדול, ואז סיפר גם על הרב עובדיה, שהרב עובדיה היה... זה לא נגיע, על השיטה, אני לא מסכים איתו בהרבה דברים. אני דיברתי על משהו, עזר להחזיר בתשובה, אני מדבר על החזרה בתשובה, אני לא מדבר על כל שיטה ושיטה של כל אחד. אני יודע שיותר מכירה גימטריה מפחידה אותי. מלחמת יום כיפור זה יותר מכירה. הסכם עזה ויריחו תחילה עד 20 מטר מכירה, זה מה שאני יודע, אני לא מבין כלום, אל תשאל אותי, אני מציג בפניכם מה שאני יודע, מה שאני לא יודע אני לא יכול לדבר על זה, זה מה שאני יודע. ולכן אני אומר ככה, שלא, זה מעניין אותי מאוד שדווקא אלה שני המכשירים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה פנטסטית, זו מתנה לא פשוטה. אמרתי לכם פעם את הגימטריה של כיפת ברזל, זה מידת הרחמים, מידת רחמים, לא מידת רחמים. מידת רחמים וגם כן ניסים ונפלאות, וניסים ונפלאות, זה דבר נפלא מאוד. אבל אני שם לב, כיפת ברזל זה גימטריה, תשמט, תשמיט, תשמט, שמיטה, וגם מיל רוח זה בדיוק מילה שמיטה. תרגום של המיל רוח במספרים זה בדיוק אותו מספר כמו השמיטה, שמיטה. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תראו, אני נותן לכם מתנות בשביל שתשמרו שמיטה, כי כל אתם יודעים שהרב קניאבסקי אמר לאחד הסבות של החטופים, בא לשאול אותו במה להתחזק, אמר לו בשני דברים.
ללמוד הלכות שבת והלכות שמיטה. הנה יש לך, מוצאי שביעי ומוצאי שבת. אבל מה כתוב? החורבן היה במוצאי שבת ומוצאי שביעי. שני דברים היה. שני או ראשון? לכאורה שניהם היו. פה בינתיים כתוב על הבית השני. לא משנה. על כל פנים, מוצאי שבת ומוצאי שביעי. ובדיוק זה מעניין שרב חיים קניבסקי אמר לסבא של אחד החטופים שבא לשאול אותו במה להתחזק, אמר לו בהלכות שבת והלכות שמיטה. ואני מראה לך, שמיטה זה מנהרות בעזה, זה סגימת חילול שבת. ומה שאני מראה לך גם כן את הנושא הזה של את השמיטה, מלחמת יום כיפור היה לנו מוצא שמיט, עכשיו זה ערב שמיטה. יש לנו עוד פעם בעיה, שלא יהיה יותר מכירה פרוע הפקר. אני אומר, יותר מכירה כן, הפקר מכירה לא. הכוונה שעל כל דבר אפשר לעשות עם יותר מכירה לא. זה רק כפורה שכל גולי ישראל שהתירו את זה, התירו את זה רק בשעת הדחק גמור. וכשהופכים את זה למשהו פופולרי, זה בעיה. טוב, אני נותן חומר למחשבה, אני לא קובע שום דבר, אני רק מציג דברים לפני הציבור, שהציבור יחשוב וילמד אותם. זה מפתיע אותי, שבדיוק רב חיים קניבסקי על שני הדברים האלה דיבר. שמיטה ושבת, והנה כאן כתוב שאנחנו, אולי בגלל זה הוא אמר להם את זה. הרי הוא בקיא בכל התורה, אז אולי בגלל זה הוא אמר להם את זה. יום שחר בבית היה מוצא שבת מוצא משתה של ערבי בתשע וחל בשני. זה היה ראשון וכתוב גם בשני. בזה או בזה, הנה שני, אתה שאלת אותי איזה בית מקדש כתוב פה ביום מפורש של שני בית מקדש, היה אותו דבר. בזה או בזה היו הלווים עומדים על הדוכן ואומרים, וישב אליהם את עונם ברב נפלתם את זה, משם אלוקים. זה של יום רביעי. רב שמעון מלוקיש באי כבר, לא חבר. מה הוא לא אומר שיר לא נסחים? אם אומרים שיר על הקורבנות, בלי נסחים. אמר לה, נשמנה בן אדם, נתני בזה בזה, יביאים עובדים על הדוכה, לא אומרים השם את עולם. אז רואים שאמרו לו שיר, כי זה לא זמנו של שיר, אלא ודאי שלא הקריבו נסחים, אלא שלא אמרו שיר של... לא הספיקו להגיד שיר ביום רביעי, אמרו אותו ביום ראשון. אז רואים שאומרים שירה גם בלי נסחים. רב אבא אומר, התפלגנו לבך של הקיש, רב אבא אומרים שיר בלא נסחים, השל הקיש אמר, אין שיר בלא נסחים. השיב רב יוחנן, השל הקיש, ותנה בזה בזה היו הלווים עומדים על הדוכן, ואומרים בישב את עונה. אמר לו, שמעון לקיש, מה אתה שומע ממנה? מה אתה, איך אתה מוכיח מכאן? אמר לו, מאחר שאלו נסחים היו זמנו של שיר היה, אז מאחר שהלשון כזה, כלומר, בגלל שהוא רוצה להגיד, זה לא השיר של היום, אז הוא היה שהם אמרו את זה בלי קשר לנסחים. שיהיה נסחים לא זמן של היום, רבי יוחנן, השירו של יום, שהוא אומר שירו של אתמול, זאת אומרת, שהם טעו, שהם טעו. אמרו שיר לא אותו יום? אמרו שיר של יום רביעי ביום ראשון. מה זמן, מה נפקי מילה? מה? אז הוא רוצה לטעון שזה סתם אמרו שירה, בלי עין, כי זה... אם היו מנסחים, אני צריך להגיד את השיר של אותו יום. מכאן ראיה שאומרים שירה גם בלי נסחים, כי הם אמרו שירה של יום אחר. אמר להם השל הקיש, לא, זאת היה טעות. הם באמת התגאו נסחים, ורק בטעות אמרו את זה. הגמרא הבבלית אומרת שבפיהם נפל להם קינה, בתור קינה, כי כתוב שם, יצמיתם השם אלוקינו, זה מחורבן, כן? זה לשון של חורבן. אז הגמרא אומרת שנפל בפניהם סתם קינה, ולא קשור בכלל לנסחים. זה הבא. קינה זה בין מי למי? קוננים.
קינות. אה. לשון קינות, הם אמרו קינות. אני יריב, נשמעת לי יריב, הקדוש ברוך הוא כאילו רב. גברה, למה לשון יהיה יריב? הוא אומר, נשמעת לי יריב, הקדוש ברוך הוא רב איתנו כביכול. יריב, גברה, המשמרות האלה, מירון מסבר כזה, על הקינות, שבא להגיד שמירון, לשון רון, שירה. גבר, יריב גברה מירון קרתא מסבייה, זאת אומרת, מלשון רון, שהשירה של המזבח התבטלה בגלל שהקדוש ברוך הוא מסר את הבית לסודי. זה הכל, אמר ברכיה, יריב קר הרים מבניו, על שמרו וסרו בו. ידעיה עמוק ציפורים, זה עוד פעם, לשונות של המשמרות, שמות של ידע קר העצה עמוקה שבלבם בגלל הציפורים. איפה כמו, נגדה אותם כמו ציפורים לגלות. כל אלה דרשות על שמות של על השמות של משמרות הכהונה. רבי דאבי דרש 24 עבדים. 24 דרשות דרש על הפסוק בילה השם ולא חמל. רבי יוחנן דרש משיטים 60 דרשות לזה. שואלת הגמרא ורבי יוחנן יתיר על רבי, איזה רבי יוחנן היה תלמיד של רבי, מה הוא יותר גדול מהרב שלו, הרב שלו הספיק רק 24 דרשות דרש, הוא דרש 60 פירושים. שואלת הגמרא, לא, רבי היה סמיך לחורבן במקדש שבדור אחד יותר מוקדם, יותר חי את החורבן, היה דורש והיה הזקנים שזכו את בית המקדש, בחרו יותר והשתיקו אותו. רבי יוחנן זה דור חדש כבר, ובדור חדש כבר פחות בחור. לא היו קוראים כל כך לבית המקדש, אז פחות בחור, זה הספיק יותר. זהו מה שמסביר לנו כאן. שרבי יוחנן, בגלל שדרש יותר פעמים, בגלל שפחות בחור אצלו. זה באמת לא קל, מאוד קשה, ככל שמתרחקים, יותר קשה. קשה לנו מאוד היום לתקוט לבית המקדש כי אנחנו רחוקים, כמה שיותר רחוקים יותר קשה לתקוט. אבל זה מעניין שאפילו בדורות כל כך רחוקים יש הבדל. אני זוכר את הדורות הקודמים, העבדות הרחובן הייתה יותר עמוקה מה שהיום. יש גם סיבות טבעיות, אנחנו ברוך השם בירושלים. זה לא פשוט, ירושלים הבנויה, אנחנו מבקשים כל הזמן מהקדוש ברוך הוא. ירושלים, אנחנו מבקשים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, אנחנו בירושלים שהפעם לא הייתה כבר גדולה, לא בגשם ולא בחומר כל כך גדולה. השטח של ירושלים הוא גדול מאוד, ברוך השם, יותר מהרבה ערים בעולם. התורה כאן, מה שלא היה מאז החורבן, כל כך הרבה ישיבות. אבל מצד שני, עדיין שכינה בגלות, השכינה בגלות. אנחנו לא כל כך בגלות, אומנם יש לנו עכשיו כל הזמן אזעקות, גם היום יש אזעקות כל היום. עד לפני השיעור היה אזעקה האחרונה. בכל זאת, אף פעם שיש אזעקות... בירושלים היום? לא בירושלים, בארץ. ארץ ישראל, ברוך התורה, אני לא יודע, אם אני לא יכול לראות שהכל מיום... אמן. שאני... אני יכול לראות שהכל מיום... בכל זאת, אף פעם שהיו אזעקות, אנחנו בכל זאת... במצב ש... אני תכף נסתכל קצת את הגמרא, אולי נדבר על זה יותר. תני אמר רבי דבר אליי, ברוך הוא. תני אמר רבי דבר אליי, אני לא יודע מי זה ברוך הוא, היה דורש. ונראה לי כאן, אני לא יודע מי זה כאן, ברוך השם, זה משהו פה לא ברור. בירושלים אני צריך לתקן הרבה פעמים את הגרסאות, כי אני לא יודע מה זה כאן, ברוך ריש. מה זה, אני לא מבין את המילים האלה, זה לא, אין דבר כזה. אני מדלג על המילים האלה.
או יש גרסאות כבר על העניין הזה, אז אני משמיט את זה, כי אני לא יודע להדביר את הגרסאות כאן. פשוט, רבי דבר אליי זה מובן, רבי דבר אליי כתוב בבבלי, שהיה ממש בערב תשעה באב, יושב כמי שמתו בוטה לפניו, הוא היה ממש מרגיש את החורבן באופן מיוחד, שחזר מציינים אותו, באופן מיוחד. היה דורש, הקול כל יעקב, והידיים ידי עשיו. בדרך כלל אנחנו לומדים, הכל פה יעקב, אז הידיים ידי עשיו לא יכולים לשלוט. אבל פה הוא קורא את זה כמו שכתוב, בלי תוספת, אז מה הוא אומר? הכל כל יעקב של הבכי, בגלל הידיים ידי עשיו, קולו של יעקב צובח ממה שעשו לו ידי עשיו וביתר. בעיקר, החורבן האחרון של עם ישראל היה ביתר. וזה חשוב מאוד שנשים לב, הנושא הזה של ביתר אומר לנו הרבה מאוד. הכניסו את זה בבקעת המזון, זה לא פשוט. ברכת הטוב האמיתי ואומרים חזר בגדל הרוגי ביתר, מה זה כל כך חשוב? מה זה כל כך חשוב? את השואה לא הכניסו לסידור, את המסעי הצו לא הכניסו לסידור. למה את ביתר הכניסו לסידור? היה נס עם גופות, לא היה נס עם גופות בשואה ובזה... אני אסבור כך, כתוב כך, גדה בחרייו, כל קרן ישראל אמרו חזר בביתר, גדה קרן ישראל, כי אז הם חשבו שזה המשיח. הם הצליחו למרוד, שנתיים וחצי שלטו על ירושלים. בר כוכבא שלט שנתיים וחצי על ירושלים, ורב עקיבא חשב שזה המשיח. ולכן זה היה משבר גדול מאוד. כשנפלה ביתר, זה היה משבר מיוחד, כי חשבו שזה המשיח, ובאותו רגע שהוא נהרג, זה גרם בייאוש מאוד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא העניש אותם עוד יותר מתוך העונש שהראה להם את הברכה. לא נתנו לקבור את הגופות, עוד קללה עוד יותר גדולה. אבל מה הקדוש ברוך הוא רצה להראות להם? אל תתייאשו, המתים האלה לא מתו בחינם, לא הסריחו, ובסוף גם ניתנו לקבורה בכבוד. וזה מה שעוד יותר כתוב חז"ל, ולא עתיד לחזור קרן ישראל עד ימות המשיח. היום שאנחנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח להילחם נגד אויבינו, זה מראה שאנחנו מאוד מאוד קרובים למשיח, אם נשכיל להבין ולעשות מה שצריך, נביא את המשיח בקרוב. מלחמה יהודית, שאנחנו גם יכולים להכות באויבינו, זה ניגוד מוחלט למפלה של ביתר, וזה מה שחז"ל אמרו. חז"ל אמרו שהמפלה של ביתר זהו הסוף לפני המשיח. ואם יהיה קרן ישראל חזרה, בלי ספק שקרן ישראל עלתה כשיש לנו מתנות משמיים, חץ, כיפת ברזל, רק צריך להיזהר שלא נאמין שחלילה שזה כוחי ועצב ידים. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו כאן ניסים ונפלאות. תזכרו את המילה, את הגימטריה של כיפת ברזל. וניסים ונפלאות זה בדיוק הגימטריה של כיפת ברזל. צריך לראות כל הזמן את הקדוש ברוך הוא, שזה ניסים ונפלאות. גם הקדוש ברוך הראה לנו שזה נגד הטבע. כל המומחים היו נגד, אמרו שזה לא יכול לפעול. אסור לבזבז את הכסף הזה. אסור, מה אמרו? שאסור לבזבז את הכסף על כיפת ברזל. כשהתחילו לתכנן את זה, אמרו שאסור לבזבז את הכסף. הקדוש ברוך הוא שם בראש אדם שלא מבין, ולכן הוא לא הסכים עם כל המומחים, אמר שצריך לעשות את זה. והקדוש ברוך הוא דאג לנו שזה יהיה לנו את הכיפת ברזל, וזה לא שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו את העניין הזה, איך שזה פועל. שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניין, ולא המומחים. כל המומחים היו נגד. המומחים הגדולים, שהם מומחים לטילים נגד טילים, הם התנגדו מאוד לדבר הזה, אמרו שזה חבל על הכסף. אנשים שמומחים בדברים הזה, אמרו שזה טיפשות, ואת מבזבזת את הכסף, זה כל כך הרבה כסף, כמה שזה יעלה. הקדוש ברוך הוא שם לנו אדם שלא מבין, וגם הדגישו לא מבין, זה הסיפור של המשקפת. למה הקדוש ברוך הוא רצה שיתפרסם הסיפור הזה של המשקפת, שהוא לא ידע אפילו להחזיק משקפת צבאית כראוי? כדי שנדע שהוא לא מבין בזה, וזה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה, אז זה נהיה. זה מגלה לנו את חסד הקדוש ברוך הוא. הסיפור הזה סיפור מוזר מאוד. זה שאחראי על ההצלחה של הקדוש ברוך הוא, שהוא עמד בתוקף שכן יעשו את זה,
הוא לא הביא כלום בצבא, נתנו לו משקפת צבאי לראות את המלחמה, משהו כזה. הוא לא יודע איך מחזיקים את זה, כי צריך היה להוריד כיסוי. הוא לא הרים והוריד, לא ראה כלום. כי הוא לא ידע איך להוריד את זה, שצריך להוריד משהו שם. כולם צחקו עליו, כל המדינה צחקה עליו. טיפשות של, של המדינה, מה אתם צוחקים על כישלון של בן אדם? מי היה? היה שר הביטחון, אמיר פרץ, שהוא לא ממשור, זה לא השטח שלו, צבא. ואפילו משקפת צבאית הוא לא ידע להחזיק ביד. הוא היה בעד כיפת ברזל? הוא היה בעד ברזל, היחידי שלחם בעד כיפת ברזל. ושבור רצה להראות לנו שהוא מנהל את העולם. הוא היה שר ביטחון. כן, הוא שם שר ביטחון שלא מביא בביטחון, כדי שנבין שרק הקדוש לא מנהל את העניינים. ולא לא אנחנו, ולא המבינות שלנו. הוא היה במקצוע, מה הוא היה במקצוע שלו? המקצוע שלו היה בהסתדרות משהו, ראש ההסתדרות אני חושב. איש ציבור בעניינים שלו היה מוצלח, אבל בענייני צבא זה לא השטח שלו. שמו אותו כשר ביטחון, והקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו שמי שלא מבין, כתוב, בן אדם שאין לו תשועה, ככה אנחנו רגילים לעשות פסיק, אדם שאין לו, התשועה באה דווקא על ידו, כדי שנראה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים ולא האנשים החכמים. תנא רבי שמעון בר יוחאי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוחה מיעקב, דרך כוזבא מיעקב, בר כוזיבא הוא הכוכב הזה, כי הוא נלחם נגד רומי וניצח אותם. שנתיים וחצי הוא שלט והקריבו קורבנות, לפחות מי שהיה בית המקדש הרי הם הקריבו קורבנות. בנו מזבח והקריבו קורבנות. רבי עקיבא כשראה את בר כוזיבא היה אומר, זהו מלך המשיח. אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא ידע לעשות מלך אחר, כדאי שתזכירו, תדעו מי זה רבי יוחנן בן תורתא. אתם יודעים מי זה רבי יוחנן בן תורתא? רבי יוחנן בן תורתא זה גוי שהתגייר, בנייה תנא, בזכות הפרה, בן תורתא, הכוונה, הפרה ששמרה שבת גרמה לו להתגייר, לכן קראו לו רבי יוחנן בן הפרה. אבל הוא היה גוי, לכן הוא הבין שזה עוד לא הגיע הזמן של המשיח. מתי זה הזמן של המשיח? לתקן את כל העולם. ממי שאז, באותו זמן אי אפשר היה לתקן את העולם. כנראה בגלל שהוא גוי, הבין את זה. עקיבא, ידוע סבים בלאחיך, ועדיין בן דוד לא יבוא. רק הוא אמר את זה. למה? הוא היה גוי לשעבר, ככה אני פירשתי את הסיפור הזה. לשעבר הוא היה גוי והכיר את הגויים, שהגויים רחוקים מאוד אז. היום יותר קל להביא את המשיח, כי הגויים כבר הושפעו. הנושא של משיח דרך הנצרות והאסלאם, כמו שרמב"ם אומר. זה היה לפני הנצרות והאסלאם, ממילא זה עוד היה מוקדם מדי. לכן הוא הבין את זה. ככה אני חושב, שלמה בגדל, דווקא הוא, רבי יוחנן בן תורתא, הוא אומר לו את זה, לא אחרים. הוא היה גוי, הוא הכיר את הגויים. אמר רבי יוחנן, כל אדריאנוס קיסר הורג בביתו 80,000 ריבות. אמר רבי יוחנן, 80,000 זוגי של תוקי קרנות היו מגיבים ביתה, כל אחד ואחד היה ממונה על כמה חיילות. והיה שם בן כוזבא, והיה לו 200,000 מטיפי אצבע, שלחו חכמים. אינני מבין את הסיפור הזה, הוא ביקש מכל אחד להראות לגבורה שלו לחטוף אצבע. אתם יודעים שבלי אצבע זה אי אפשר לעשות שום דבר. זו מתנה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא האצבע הזו, לחיות אין את זה. בלי האצבע הזאת אתה לא לעשות כלום. זה האצבע שמפעילה את כל היתר האצבעות. מאוד קשה לעבוד עם ארבע האצבעות, אי אפשר כמעט לעשות כלום. לתפוס קשת, לתפוס חרב, זה כמעט לא שייך. אולי עשו את זה ביד שמאל. אמרו לו חכמים, עד מתי אתה עושה בעלי מומים? אמר להם, איך אפשר לראות כאן? אמר לו, כל מי שאינו רוכב על סוס ועוקר ארז מלבנון, לא יהיה נכתב בסלט שלך, יהיה לו 200,000 כך, 200,000 כך. אינני מבין מה הכוונה, לעקור עץ תקוע, אני לא יודע אם אתם יודעים איזה בולדוזר זה צריך לזה. אני חושב שהכל כאן נראה לי יותר שזה משל ודוגמה לדברים שאני לא יודע למה הכוונה. לעקור עץ תוך רכיבה על סוס זה רק כוח רוחני, יכול להיות שזה מה שהוא רצה. בכוחות רוחניים, וגם אולי לכן הוא הוריד להם את האצבע גם, שזה יהיה לא בדרך הטבע. כי בדרך הטבע, אם מורידים את הגודל,
קשה מאוד לעשות משהו, כמעט ואי אפשר. הם עשו או לא? מה? הם עשו... 200 אלף הורידו את האצבעות האלה. אלף? 200 אלף. 200 אלף עשו? כך אומר. אתה צריך לדעת תמיד שהמספרים הם מספרים. אני חושב שמספרים יכולים... ביד שמאל, לא? זה ביד ימין אפשר... לא כתוב שמאל ימין, אבל מסתבר שרק ביד שמאל, כי ביד ימין אי אפשר. זכתנו לא תצא בצירותינו. שלוש שנים ממרץ הסנדריאנוס בכיפה ביתר. והיה רב לזר המודעי יושב על השק ועל היפה ומפלל בכל יום ואומר ריבונו לעולמים אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום. הוא מנה את ההצלחה שלהם, התפילות. אנחנו רואים גם היום תפילות שאנחנו נמצאנו את הסיסמה, תהילים נגד תהילים. עד כדי כך שחזון איש אמר שבבני ברק לא יקנו טילים. ומה? טילים מונע... כן, חזון איש אמר? שבבני ברק לא יקנו טילים. חזון איש? כן. לא, זה הקניוסקי אבל זה... שם החזון איש. מתי החזון שם הזה? מלחמת השחרור. לא יקנו צצות בבני ברק. היו באים מטוסים מצרים ומתקיפים את תל אביב. מה שבבני ברק לא יצאו. זה היה בשנה עכשיו. אתה שם, כן. בגלל שלא, עיר של תורה, עיר של תפילות. אז הם שם, במושג טילים נגיטילים, זה משנה רבה אלו שלא. לא, אז עוד לא היה טילים. הסיסמה הזאת התחילה במלחמת יום כיפור. יום כיפור? אז התחילו לומר את הסיסמה הזאת. והיה אדריאנוס נזלה, אדריאנוס עשה לה רק לעזוב את המצור. אמר לו, חתקותי, לא תזל לך, אל תלך, אני אעשה לך כבר. אשלים לך את המדינה. נכנס מתוך אחד הצינורות, ביבים של המדינה, נכנס ומצא את הבלזר המודעי, עומד ומתפלל. עשה את עצמו כאילו לוחש באוזנו, ראו בני המדינה והביאו אותו לבני בן גזימה. אמר לה, ראינו אחד שמדבר לדוד שלך. אמר לה, מה אמרת להם? אמר לך, מלכה קטה לי. אם לא ענה מלכה, את קטה לי אותי. טוב, אני מלכה קטה לי אותי ולא את. מה, אמר, אם אני אגיד לך, אז אומר לך ירון דודי, אם אתה, מה שאני אעשה, אני כאן. אתה תרוג אותי ואני לא אספר לך, ואם אני אספר לך, המלך ירוג אותי. יותר טוב שהמלך ירוג אותי, והוא כאן שיקר. אמרתי לו, שיקר במה, מה... הוא עשה את עצמו מדבר עם רב אלעזר המודעי. רב אלעזר המודעי היה באמצע תפילה, והוא לא הרגיש כלום שהקוטי הזה בא אליו. הקוטי הזה בא לומר לו, כאילו בא להשפיע עליו שישלים עם אדריאנוס. ואז ברכוך כעס עליו והרג אותו. באותו רגע נאבד הזכות של עם ישראל. בא לבזר המודעי, אמר לו, מה אמר לך את הקודם? אמר לו, כלום. מה אמרת? לא כלום, אני לא יודע מה אתה רוצה. נתן לו בעיטה אחת והוא נהרג. תגיד עליו, נתן לו בעיטה. מיד יצא בת קול ואמרה, אוי רואה אלי לזבי הצון, חרב עזרו ועלי מנעזרו ירבוש לבש ואין לי מנעות קריאות יחרה, הרגת את רבי זר המודעי זרועם של כל ישראל ואין לי מנעם לפירה עזרו של אותה איש לבש ואין לי מנעות קריאות יחרה, מנעד נלכת ביתר ונראה כבר כזיבה הביאו את ראשו של ברכוך ועלי אדריאנוס, אמר לו, מי הרג אותו? אמר, אני הרגתי אותו, אמר, תראו לי את הגוף שלו, ראו את הגוף שלו
שנחש כרוך עליו, אמר אילולא אלוקים שהרג אותו, לא יכלת לנגדל. אני חושב שנחש כאן אולי זה הכוונה החטא הנחש, שהיא לשון הרע, חטא הנחש של, של אדם הראשון, או חטא הלשון הרע שקיבל לשון הרע שקר על דודו, אינני יודע כאן כפשוטו. וקרא עליו אם לא קיצורם מחרם משם לסגרם. והיה הרגים בהם והולכים עד ששקע סוס בדם עד חותמו, כל כך דם זרם. והיה אדם מגלגל סלעים עשוי ממשיך עד שלח אדם בים ארבעת מיל. אם תאמר שהיא קרובה לים, אני הרחקה מן הים 40 מיל. אמרו 300, אתם יודעים מספר 300 תמיד זה מספר כללי. לא, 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 לא דווקא מספר בשקל בדיוק את ה... 300 מוחי תינוקות מצאו על אבן אחד, ומצאו שלוש קופות של קצוצי תפילין של 9-9 סעים. יש שם עם 9 של 3 סעים. אלה התפילין שנאספו. אינני יודע מדוע כתוב פה הסיפור עם התפילין. מה חשוב לנו כאן התפילין? אני חושב... כאן, יש פה בסיפור שמצאו, תראו את הגמרא, מה כתוב ככה? מצאו שלוש קופות של קצוצי תפילין של 9-9 סעים, קצוצי תפילין אפשר להגיד שהורידו להם מהראש, זה בא להגיד להם ש... או אני הייתי אומר יותר מזה, מה אני חושב שהגמרא כאן רוצה? מה זה חשוב? לדעתי הפירוש הוא כך, כיוון שכתוב בתפילין וראו כל עמי הארץ כאשר השם נקרא לך וירום מכה, למה התפילין לא הגן עליהם? לכן מזכירים פה את זה. אבל כבר אמר הגאון מווילנה, פעם אחת נכנסו פורעים לתוך הבית של הגאון מווילנה. בכניסה ישבו תלמידים וקיבלו מכות מהם, עם התפילין שלהם. נכנסו אל הגאון מווילנה לחדר וברחו מפחד. שאלו את הגאון מווילנה למה אצלך הם ברחו מפחד. אמר, לא דייקתם בלשון של הגמרא. הגמרא לא אומרת תפילין שעל הראש, תפילין שבראש, צריך לחיות את התפילין. אולי לכם מספרים לנו על התפילין כאן, שזה כאילו לא היינו מבואים לה עם הנחת התפילין שלנו. אחרת אני לא מבין מה הסיפור הזה נכנס, זה נמצא גם בבבלי, משהו דומה לזה. אני רב שם גם נעלם, 500 בתי סופרים היו בביתר, 500 חיידר בים, והקטן שבהם אין פחות מ-500 תינוקות. גם מספר לא פשוט. זה נמצא גם בגיקי, מה שדומה לזה. והיו אומרים, אם באו הסונים עלינו במחתורים עלינו, אני יוצא מלא מכיר אותם. בעתים שאנחנו כותבים את השיעורים שלנו, מספיק, אנחנו כל כך ציבור גדול שנתקור את העיניים שלהם זה יספיק. מכיוון שגרמו אבונות, היו כורכים כל אחד ואחד בסיפור, שורפים אותם, עם כולם לא נשתנר אלא אני. וקרא על עצמו, איני עולה לנפשי מכל בנות פירי. עכשיו הגמרא מספרת פה מה קרה עם הרוגי ביתר. כרם גדול, היה לאריון עשר רשע, 18 מיל, כי מטבריה לציפורי, וכיפו גדר מהרוגי ביתר, ולא קמה פשוט ידיים, ולא גזר עליהם שיקברו, עד שגמד מלך אחר גזר עליהם שיקברו. אמר רב חונה, משנתנו הרגל ביתר לגבורה, נקבעה טוב ומתי, וטוב שנצלחו ומתי שנקבעו לגבורה. למה צריך את זה? מה זה כל כך חשוב? אמרתי לכם. ולגבור הראה לנו בתוך אותה מפלה, בתוך אותה צרה, שהוא איתנו. הגוף לא יסריח. לא יתרקו. נאמר לנו, אמנם הם מתו, אבל הקדוש ברוך הוא נשאר איתנו. זה לא שהוא זרק אותנו. זה עונש שיביא אחר כך את התיקון. תני רבי יוסף אומר, נ"ב שנה עשת ביתה לאחר חורבן בית המקדש. ולמה חרבה? על שהדליקה נרות לאחר חורבן בית המקדש. נורא. ביתר שמחה במפלת ירושלים. למה? תקראו למה. למה הייתי כנרות? שהיו בדיוטים יושבים באמצע המדינה, וכשהיו רואים בן אדם עולה לרגל ירושלים,
אמרנו, אנחנו שמענו שאתה רוצה להיות ארכיניטס ובולבוטוס, כל מיני דברים, שרעות מסוימות, אז אתה רוצה למכור את הסדה שלך. אמרנו, לא, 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 אני לא רוצה, לא, זה לא נכון. אמרנו שאתה רוצה למכור את הרכוש שלך, אמרנו, מה פתאום? היו אומרים לו, מה אתה, פתאום, שאל אחד את השני, מה אתה רוצה, כתוב ונכתם, חתמו את זה שקר, והם שולחים אותה לברביתם, תמכור, תרשום שהוא מכר את הנחלה שלו, ואחר כך תחתום, עדי שקר, הכתיבו עדי שקר שהוא מכר את הנחלה שלו, ולקחו לו את זה בינם. אל תשאיר אותו, אל תרשה לו להיכנס הביתה, כי הוא מכר את זה. כיוון ששמע את הדבר הזה, הלוואי והיה נשבר רגלי שלא הייתי עולה לירושלים. אתה עוד הכתיב, צעדו צעדינו מלכת וחובתנו. צעדו צעדינו, זאת אומרת, מה זה היה כמובן? צעדו צעדינו שלא היה, אז לא רצו לעלות לרגל בגלל זה, בגלל שעשו להם צרות כאלה. אז זה אורך עדיין ביתה. קרב קיצינו, קרב הסוף של הבית הזה. מלא ימינו, מלאו ימיו של הבית. וגם להם לא יצא טוב. למה? שמח להם לא ינקה. חמור מאוד מה שכתוב פה. עצוב. ירושלים הידרדרה עד כדי כך שהיו גונבים אנשים, ממש שודדים בצורה חזקה כל כך. עד כדי כך שאנשים לא רוצו לעלות בירושלים לרגל. אז, אבל בכל זאת, שמח לעד לא ינקה, לא יצא לשמוח. את הגמרא הזאת אני לא מסוגל להבין. לא יכול להבין את הגמרא הזאת, ואל תדרדרו. שני הכיוונים חמורים פה. עצם הדבר שהגענו למצב כל כך חמור, שגזלו בצורה לא טבעית, בצורה חמורה מאוד. וגם שלסמוך על חורבן בית המקדש, אנשי ירושלים חטאו והם סמכו על חורבן המקדש. למה סמכו? אה? למה? כי הם גזלו את האנשים, אלה שעלו לרגל, אמרו לו, אתה רוצה למכור את הרכוש שלך, את הבית שלך, אני יודע שאתה רוצה למכור, הוא אמר, פתאום. רשמו וחתמו את ידי שקל שהוא מכר להם את הבית וסיפקו אותו משם. שני האחים היו בכפר חריבה. אני לא יודע מה זה כפר חריבה, אם זה משל או שם של כפר. חריבה זה חורבן, זה לשון של נראה יותר משל ממש משם אמיתי. היו רומאים באים ללחם נגדם והרגו את כולם. אמרו, נשים את כתר המלכות, הוא מנצח אותנו, צריך... אין מראה, אלא לפריים, הם צריכים להיות המלכים עלינו, הם מנצחים אותנו. אמרו מבדקינה, לבדוק עוד הפעם, להצליח או לא להצליח. פעם אחרונה הם החליטו, בכל זאת לנסות להילחם נגדם. פגע בהם זקן אחד, אמר, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם למלחמה. אמרו, לא יסעיד ולא יסמוך, על אותו אלוקים זכתנו. אותו רגע הפסידו. זאת אומרת, חשוב מאוד לדעת, יש דבר שינוי עצום היום במלחמה הזאת. מתפללים הרבה מאוד, לפחות בהתחלת המלחמה, כל הציבור בארץ התפלל. עד כדי כך שלטון הארץ, יש לו שנאה גדולה ליד היהדות. מישהו שם אמר שכל ארץ ישראל מתפללת עכשיו. יש מניה של תפילות, הוא קרא לזה. זה זה בכל העניין הזה, אבל עצם הדבר, אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא כאן נותן לנו מתנה גדולה, שהציבור מתחיל להבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור.
כללים אמרו שפעם ראשונה חרדים ככה מתייחסים למלחמה, שכולם ביחד זה בין ככה, פעם ראשונה... זה לא נכון. פשוט לא נכון. כל המלחמות החרדים היו. זה לא נכון. אבל פה, פעם ראשונה שהמפקד אומר לחיילים את הפסוקים של הכהן המשיח. ככה יצאים לקרב, הוא קורא להם את הפסוקים של כהן המשיח, מה שכתוב שם לפני יציאה לקרב, צריכים לקרוא לחיילים את הפסוקים האלה, הוא קורא להם את הפסוקים האלה. זה פעם ראשונה של עזרא. גם בפקודת היום שלו הוא הכניס את זה. זה פעם ראשונה. זה כן. מי זה? זה מפקד? מפקד של גבעתי, כן. שני הרזים היו בהר המשנה. מה, שמי שמפחד על... לא, לא יודע. של הביתה? לא, זה לא, זה לא מוריד את זה. מלחמת מצווה לא מוריד את זה, זה רק מלחמת רשות. אמר להם את זה, כי השם אלוהים, שמע ישראל אתה יוצא למלחמה על רביכם, והשם יעזור לנו. אנחנו פנים לקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שילך איתנו למלחמה. מפחד גבעתי? כן. יודעים באמת, זה לא שמועות? לא שמועות, זה מלא יותר, המלחמה נגדו, זה תפס עיתונים. יש לי את הכתב, יש לי את זה ביד, בבית השארתי את זה. אני רוצה לראות, זה לא קשור. לא קשור לראות. תזכיר לי מחר להביא את זה, אז אני אביא את זה. שני הרזים היו בהר משחה, תחת אחד מהם היו מוכרים ארבע חנויות טהרות, אחד היה מוציא מן 40 סג וזלות בכל חודש וחודש, מהם היו מספיקים כלים לכל ישראל. רוצה לומר על השפע של הברכה שהיה בארץ ישראל לפני החורבן. טור שמעון היה מוציא 300 חביות של מרקיע לקייטה. היה קטעי לחם שנותנים לעניים כל ערב שבת. אבל עם אחריו יש שם מפני הזנות ויש שם מפני שהם צפקים בגדול, חילול שבת. ואחר הבתי מפורש היה בגלל חילול שבת. משחקי כדורגל. זה גם כן, יש קצת שינויים לפעמים. יש קבוצות שמשחקות כדורגל ביום שישי בגלל שבת, רוצים לשמור שבת, זה גם חידוש, ברוך השם. אבל עדיין יש משחקים בשבת. 10,000 עיירות היו בהר המלך, ורבי זה בן חרסון 1,000 מכולם, כנגדם 1,000 ספינות בים, וכולם חרב. 3 עריות היה קטמוס שלהם עולה לירושלים בעגלה. הפנקה שלהם היה כל כך מלא חשבונות של תשלום המיסים, היה צריך להביא את זה בעגלה, את הספר החשבונות שלהם. כבול ושיחים ומגדל צוויה היה אלה שלוש העיירות האלה שהשירים הם כל כך חשובים ביתה. אלא, ושלושתם חבור, כבול מפני המחלוקת, שיחים מפני כשפים, מגדל צוויה מפני הזאת. שלושה כפרים, כל אחד היה ראייה, מוציא כפיים ויוצא מצרים. כפר ביש, וכפר שכליים, וכפר דכליה. למה קוראים לו כפר ביש, כפר רע? איזה שם נותן לזה למקום? למה הוא קרא לכפר ביש? למה קוראים לו כפר רע? לא היו מקבלים לעוברי דרכים, לא רוצה להכניס עוברי דרכים, עניים ועוברי דרכים. למה קוראים לו כפר שכליה? שהיו מרבים ילדים כמו השכליים, סוג של ירי. למה קורה לכפר דכריה? כל האנשים היו יודעים תפילה סחרים. כולם היו יודעים סחרים, ואם לא היו יוצאים מהרצון נקבות, גם כאן היו צריכים לצאת מן העיר. אמר ביוחנן, 80 זוגות תרשים צוענים ניסו, 80 זוגות אחיות קטנות בלילה אחת, ודאי גוף נחוץ מהאחים ולא אחיות, מחזות לחיבוץ ולא מבינים חוץ מישראל. כבר הרגיל לנו ריבוי הנישואים שהיה. ולפני החורבן. היום, ברוך השם, יש, אין לנו את הריבוי הגדול הפנטסטי הזה, אבל בארץ ישראל יש לנו את החתונות, ולפחות בירושלים זה החתונות הכי הרבה של עם ישראל. היה ריבוי נישואים בארץ ישראל? כן. לפני כל הגלות? כן, היה ריבוי מיוחד. השני, אריזון אומר למה היה ריבוי מיוחד, כדי שכל הנשמות שצריכים תיקון, באו לקבל את התיקון שלהם במוות הזה שהיה בחורבן, הם באו לקבל את התיקון שלהם. ככה גם היה לפני השואה. 100 שנה קודם היה באירופה רק 1,000,000 יהודים. לפני השואה היה 11,000,000. חלק עברו לאמריקה, זה הציל אותם, זה בנה את היסוד של היהדות אמריקה.
זה היה התחיל עם הפורענות, עם מה שהיה בקישינב, בפוטפיטורה, גרמו ליהודים לזוז, זה הציל חלק גדול מהיהודים של כל אמריקה, חלק גם בארץ, אבל בעיקר לאמריקה, ואחר כך מתו 6 מיליון, גם כן זה הרבה מאוד. זאת אומרת שזה ככה, יש אנשים שמקשרים את זה למשל איזה למר, לפני החומה, שכל הנשמות שהיו צריכים תיקון עובד אותו במילוי חופו. אמר ביוחנן, 80 חנויות של הוגי פלגס. פלגס זה, לא יודע מה זה בדיוק פלגס, כי כאן יש רק תרגום ללועזית ואני לא יודע מה זה פלגס. זה סוג של בגד, היום במגדל הצבאים. אמר קבר הבא, 80 חנויות של מלכי תאוות היו בכפר אימרה, רבים משם איזה 80 שדות, הכל 80-80 זה בדרך כלל גם פה מספר סמלי, יותר מה שסמלי, מה שמספר מדויק. רבה, 80 שידות של מתכת היו בשכין, עגלות, מתכת. כנראה זה היה הדבר היקר. פלגס הוא מילה יוונית שמשמע נער מתבגר שיצא ממי הילדות ועדיין לא בא לכלל בחרות. לא, זה... יש מביאים שמביאים זה לא של הפלגס? זה משהו אחר, אני יודע את הפלגס הזה, זה מה שכתוב שם בסכת קנים שם, אצל הפרודית. פלעזי קורא לפלגס נוקיר. כן, כן, זה מסכת קנים, זה לא זה, כאן כתוב פלגס שזה שם בגד. מכאן מדברים על החנויות שמוכרי... של צבאים, הורגי פלגס, הורגים, זה לא שייך לכבשים. הריגה. זה עשוי מ... הריגה, פה מדברים על הריגה. אז הפלגס, אחרים דורסים לשם אחר, במקום פלגס, פליוס הוא קורא לזה, נזכר בפרק כ"ט בכלים ושם מקומו את השם וסודר. זה הפנימוי שאומר גם. זה לא בדיוק פלגס, זה כאן, אבל ירושלמי צריך הרבה פעמים לתקן את הגרסאות, זה לא, לא כל כך מסודר כמו הבבלי, הבבלי למדו כל הזמן את כולם, אז תקנו את כל הגרסאות, אנחנו עומדים בשתן את הבבלי, כמעט לא צריך, רק בקודשים יש כל הזמן בעיות עם גרסאות, אבל זה כמו קודשים שלנו בבבלי, ששם לא כך למדו, אז מלא גרסאות. והיא הייתה קטרה שבמשמרות הייתה מוציאה 85,000 פרחי כהונה. אמר רבי יוחנן, 80,000 פרחי כהונה נהרגו על דמו של זכריה. רבי יהודה שאל, זה בית ראשון, זאת אומרת, הרב אחי, איך הרגו את זכריה? אם בעזרת נשים, בעזרת ישראל, אמר, לא בעזרת נשים ולא בעזרת ישראל, אלא בעזרת הכהנים. ולא נהגו בדמו, לא כדם האייל ולא כדם הצבי, אלא השאירו את הדם שלו. ואז הדם הזה נשאר כל הזמן בצורה ניסית פילית עד שבא נבוזרדה. תמן כתיב ושפך את דמו וכיסאו באפר ורם אחר פה במקרה הזה כי דמה בתוכה היה צליח סלע סמת הוא כל כך למה? למה קדם נשאיר את זה ככה שזה לא יכלו אחר כך לנקות את זה? לעלות חימה ולנקום נקם עת ידמה, הצליח, הצליח סלע לביתי כזאת. שבע עבירות אמרו ישראל. אמר ביוחנן, 80,000 פרחי כהונה נהרגו על דמו של זכריה. רבי יהודה שאל את הברכה, היכן הרגו את זכריה? האם בעזרת נשים או בעזרת ישראל? אמר, לא בעזרת ישראל ולא בעזרת הנשים, אלא בעזרת כהנים. מקום הכי קדוש של העזרה, בעזרת כהנים, זה על יד המזבח. ולא נגעו דמו, לא כדם היה ולא כדם עצמי, זאת אומרת, לכאורה, הם בהתחלה לא חיסו את הדם, בסוף הקדוש ברוך הוא סיבב שהדם הזה נשאר לעולם, עד שהגיע לשם נבוזרדן וראה את הדם הזה תוסס. טמנתי ושפר את דמו מכיסר באפר, שאתה שוחט צבי או שוחט עוף, צריך לכסות אדם, אך מה כתוב? כי דמה בתוכה היה, צריך סלע סמטו. כל כך למה זה נראה, אז ככה מסתובבו משמיים? לענות חימה או לנקום נקם, נתתי דמה על צריך סלע, לבלתי כסוי. כתוב הרי, בפרשת מסה, לארץ לא יכופר כי אם בדם שופכו של הרוצח. שבע עבירות אמרו ישראל באותו יום, והרגו כהן, נביא, דיין, ושפכו דם נקי, סתם להרוג צדיק.
תימו את האזהרה, שבת יום הכיפורים היה. וכיוון שעלה נבוזרדן לכאן, ראה את אדם תוסס. אמר להם, מה תימו שזה אמרו לו, דם פרים וכבשים ועילים, שהיינו מקריבים על גבי המזבח. מיד הם מפרים ועילים ומגסים שחתם עליו, עדיין אדם תסס. כיוון שלא הודו לו, תעלו את על ים בגרדון. ותלה אותם, לקח אותם ותלה אותם. וכמובן עוד לא הרג אותם אלא התלה, זאת אומרת, יישר אותם בייסורים כדי שיגלו לו. המורה והקדוש ברוך רוצה את מה דומה מידינו, אז נגיד את האמת. אמרו לו, דם כהן ונביא ודיין היה, שהיה מתרפא עלינו כל מה שאתה עושה לנו, ועמדנו עליו ורגלו. מיד הם בשמונים אלף פרחי כהונה ושחרתם עליו, ועדיין אדם תוסס. בגמרא אצלנו כתוב קצת אחרת, כתוב שהרג כל מיני דברים, סנהדרין וכל מיני קבוצות של עם ישראל עד שהוא נבהל בעצמו ממה קורה. באור שעת הנזף ונבוזרדן ראה שהורג, הורג, הורג, הוא לא נרגע. אמר, מה, אתה רוצה כל כך הרבה נקמה? אמר, מה את באה, אני עובד כל עבודך לך, אתה רוצה שאני אביד את כל עם ישראל עליך? מיד התפלה קדם והוא רחמים ואמר, מה עם זה שהוא בשר ודם ואכזרי? נתמלא רחמים על בניי, אני שכתוב בקיאל רחום אשר הם אלוקיך, לא ירחך ולא ישליטה ולא ישכח בזרותיך על אחת כמה וכמה. מיד רמז נדם ונבלע במקומו. והגמרא אצלנו כתוב עוד יותר מזה, שהוא כל כך נבהל אחר כך מה שהוא עשה, עד שהוא התגייר. מה ההבדל באמת בין ירושלים לבבלי? מה בירושלים יש משהו שאין בבבלי? שאין בבבלי? איזה כיוון כזה? אז באגדתא צריך לדעת, זה לא הקפידו כל כך כמו בהלכה. בהלכה זה הדבר שמחייב את כולנו, אז מקפידים מאוד. באגדה, אתה יודע, זה הכל היה בעל פה. מכיוון שזה הכל היה בעל פה, אז השני שומעים אותו דבר, כל אחד יש לו את הסגנון שלו שמסביר את זה הלאה. כי באגדה עיקר רצו להעביר את התוכן ולא את ה... פרטים הבירים, זה לא כל כך חשוב בדיוק של הפרטים כמו הרעיון. הרעיונות הם שווים דומים לכולם. אמר רבי יוחנן, 80 אלף פרחי כהונה ברחו להם בתוך קלטותים של בית המקדש וכולם נשרפו. בבבלי כתוב שעלו בכוונה על הגג גם בית המקדש וקפצו לאש. זרקו את המפתחות כלפי מעלה, וראו שיד יצא, וזה זיזה אותה. אמרו, הקדוש ברוך הוא, קח את המפתחות, לא היינו גזברים נאמנים. אז הם קפצו לאש. פה כתוב רק שברחו לבית המקדש השם נשרפו. ולא נשתער אלא יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, שנאמר על זה, עוד מוצל מאש. אמר רבי יוחנן, 80 אלף פרחי כהונה נשבו תוך קהלתם של נבוכדנצר. אמרו לה, והלכו להם אצל ישמעאלים, אמרו את דרך הרעלי ישמעאלים, אמרו להם, נתן לנו לשתות של הפצועים, ויהיו לפניהם מיני מלוכים ולדות ובוכים. אמרו לו, תאכלו ואתם תשתו, תאכלו קודם אחר כך תשתו. כיוון דבר אחד מן אשר הזיק היה פותח את הנות, ויוצא רוח ונכנס לתוך הפה, ומחניק אותו. אני, מבחינה פרקטית, אני לא מבין את זה. אתה לוקח בלון, גדול אפילו, רוח נכנס, לא מתים מזה עדיין, אתה יכול לזרוק את זה מיד, לא יודע, לא הבנתי את הכוונה. למה זה הרג אותם? טוב, אני לא איש מקצוע, אני לא מבין איך זה יכול להיות. טוב, חזר, זה כזה נמצא בעוד מקומות. זה מה שכתוב כך, אתה עוד הכתיב מסע בערב, ניתול רב בערבי, ביער בערב תלינו, מי נתונים ביער לבנון בערב תלינו אל הרחוב דודנים, כך הרחוב של בני דודים עושים. ישמעאל שצבא, הוא צמל ולא לקראת המדבר, וכך אלוקים את עיניו, אומר, כפיות טובה לאלוקים, הרי עם ישראל זה עמו של הקדוש ברוך הוא. והרי כשהוא היה צמא, הקדוש ברוך הוא פתח את עיניה וראתה ביומיים.
לא מן תירתכם את היומן, כי בני חרבה לא באו בידי שתחפש מחדורות, אלא מה, הכריח אותם, יגדו אותם, בני חרבות נדדות, בני חרבות נטושה. נטושה, מה זה נטושה שלא רוצו לשמור את השליטה, אם אדם אומר שתשפטן עד השתה, ומפני קשת ברוכה שלא רוצו לשמור שבתותיהם, כמו אדמה, בימים הם ראיתי יהודה דוחים לטעות בשבת. ומפני כובד מלחמה, שלא רצו ללחם מלחמתה של תורה, כמו דעת אמר, על כן ימיהו בספר מלחמות השם. נשים לב, שמירת שבת ושמיטה, זה כבר דיברנו קודם גם כן, מה שכתוב שחורבן הבית היה במוצאי שבת, מוצאי שמיטה. אני רואה זה בגלל החטאים האלה. ולכן אמרנו שרב חיים קניבסקי אמר להתחזק בלימוד הלכות שבת והלכות שמיטה. לימוד תורה כמובן, פה כתוב שלושה דברים, לחמתה של תורה, שביעית ושבת. אמר אמרי, יש כאן יוד שלא יודע, מגבת רם דפיפס, 60 ובה ירות היו, והקטנה שבהם הייתה בית שמש, כתיב היה בית שמש, שמש קרוב בעבוד השם, ואילו מורך אחד היו, זה רק צד אחד. עכשיו, אם אתה שואל אותו, אתה לא יכול לשים אפילו מלוא קדים כל כך הרבה. המחרנין הקבצל עצרה, אמרה שואלת שמה, איך אתה אומר שיהיה כל כך הרבה מקומות, הרי אפילו קנים אתה לא יכול להכניס את זה למקום הזה שיש. אתה כבר כבשה ארץ ישראל. גם בבבלי יש את זה. הוא מסביר המהר"ל מפראג, מה הפירוש? הוא אומר, מצד השפע האלוקי היה צריך להיות כל כך הרבה. זה השפע האלוקי. אבל מצד המקבל יש חסרון. אבל בכל זאת, זה כן אנחנו יכולים לראות דבר בימינו, דבר נפלא. הערבים בשנת תש"י שלחו את כל יהודי עיראק בבת אחת לארץ. אז היה מספר היהודים בערך קצת יותר מ-600,000, אולי הגיע ל-300,000. שלחו כאן 80,000 יהודים בבת אחת. הם רצו את הערבים. מתי זה? בתש"י. היה להם שני מטרות. מטרה אחת, לקחת את הרכוש שלהם לעצמם. הממשלה לקחה את כל הבתים שלהם וגירשה את כולם לארץ. מאיפה שוק עוד פעם? מעיראק. מעיראק? כן, בבל. מצד שני, הם רצו להחניק את היישוב היהודי. בבת אחת, לשלוח 10%. תעשה חשבון, ברוסיה יש 200 מיליון, אם תשלח 20 מיליון אנשים חדשים מרוסיה, היא תתמוטט. הם עשו חשבון שישלחו לכאן 80,000 יהודים, המדינה תתמוטט, לא תוכל לקבל אותה. מה קרה? זה בנה את הארץ. פה אתה רואה שיש את המתנה הזאת של הברכה שארץ ישראל מקבלת את בניה כל הזמן. יש לנו כאן עוד כמה דברים שלא הרבה כבר, רק היום אני צריך, יש לוויה של, אני למדתי אצל אחד הרבנים של כל תורה לפני 60 שנה יותר, קצת זה גם 60 שנה, אני מרגיש שאני צריך ללכת ללוויה שלו, ואחד בצהריים יש לוויה בכל תורה, אני לא יודע ללכת. אז פה, אולי, יש פה מילה אחת מה שאני רוצה כאן. מילה אחת אני כן רוצה לדבר, למה? אמר בחנינה, קודם ל-40 שנה, עד שלא גלו ישראל בבבל, נתון את תמרים בבבל. כמו אומרת שלפני שהקדוש ברוך הוא סיבב, שיהיו תמרים בבבל. למה? על ידי שיהיו להוטים אחר מדיקה שהיא מארגנת הלשון לתורה. לא הבנתי מעולם מה זה. כתוב שאם אוכלים תמרים, לומדים יותר תורה. לא יודע מה הפשט, אבל מה שאני למדתי מזה, למדתי דבר גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה מאוד, גז. בים התיכון מצאו שדות גז. אחד קוראים לו תמר, והשני לוויתן.
שם תמר זה נכון נקודה של אחד שמצא את זה, הנקודה שלו, הוא קרא את זה. אבל בכל זאת, בים לא קוראים תמרים, לא גדים תמרים. שמו של לוויתן מילא, גם לוויתן לא מתאים, כי לוויתן זה נמצא בקודם, לא בים התיכון. אלא מה? לפי הגמרא הזאת הבנתי מצוין. אתה בא להגיד, לרמז לנו, שבזכות לימוד התורה שיש בארץ ישראל היום, מה שלא היה מאז החורבן, והוא נתן לנו את התמר, ומה זה לוויתן? אומר הגאון וילנה, מה זה סעודת לוויתן? סעודת לוויתן זה התפשטות החומה לעתיד לבוא. זאת אומרת, הראשון היה שנלמד תורה, השני שהתורה תתפשט בעולם. אז כאילו בא לומר לנו שכל המתנה של בארות הגל שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה בזכות התורה שלנו בארץ. אז זה מה שהדבר האחרון שיש לי כאן לומר, כי השאר כבר אין לי כאן משהו מיוחד, רק תרמות. אמר רבי יוחנן, אשרי מי שרואה במפלתה של תרמות שהייתה שותפת בחורבן בית ראשון וחורבן בית שני, אני לא יודע מה זה. אבל דבר אחד אני כן יודע, זה מה שבני סוסלו שם לב. הגמרא אומרת, מסכת שבת, עד מתי זמן הדלקת נרות של חנוכה? עד שתכלה רגל של תרמודי מן השוק. נרות חנוכה באים להעיר את העולם נגד התרמות, חז"ל אומרים ככה, הגמרא אומרת במסכת יממות, אשר מי שראה במפלתה של תרמות, ששם היו כולם חוטים ועריות, היו פסולי קהל שם כולם, עריות חטאו, אז נרות חנוכה כאילו באים לומר לנו שזה לבטל את הדברים הללו, וזה חשוב שנזכור. אני מרגיש ככה, את הנושא הזה חשוב, את הרשות לחזור לארץ ישראל נתנו לנו באו"ם שבוע לפני חנוכה. כאילו בא לומר לנו שנרות חנוכה שאנחנו מדליקים היום זה בא לשנות את העולם, את תרמות, את השפל שבעולם, העולם שלנו הגיע לשפל נוראי. הגענו למבול. ברגע שישברו את כל מושגי המוסר, שהגמרא אומרת שהדבר האחרון שהגויים שמרו זה היה לא כותבים תשובה לסחרים, עכשיו רחמן נצא לשים איזה גאווה, מהפשע לעשות גאווה, זה חמור ביותר. חבל שאנחנו לא מבינים את חומרת הדברים. אני אמרתי מיד, כשהיה מצד הגאווה בירושלים, אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא ישתוק, יהיה מלחמה נוראה. זה קורה היום. אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא ישתוק על כך. כי רצו לעשות בשבוע הבא עוד פעם מצד גדול בירושלים. כן, אמרתי שהקדוש ברוך הוא לא ייתן, לא יהיה שקט עד אחרי י"א פעם, כדי שזה יידחה. אמנותינו צדקתי, אנשים לא מבינים את הקשר, אבל ככה זה... גם פה רואים ככה, זאת אומרת, תרמות, נרות חנוכה באים לסלק את התרמות. התפקיד של ארץ ישראל זה לחנך את העולם בקדושת המשפחה ולא להפך.